שלום רב לכולכם, כאן איתי. היום אני רוצה להתנצל על אורכו הקצר של הפרק, כי אני מאוד עסוק בזמן האחרון ודברים. אז כן, התנצלות כנה ממני על אורכו הקצר של הפרק, ואני מקווה שתיהנו כמה שאפשר מפרק מלא ב... במה הפרק מלא? מה יש בפרק היום? מה הקטע של הפרק? זה שאני אסתלק מפה די מהר. הרבה מוות? אני קורא לזה הרבה מוות, כן, אני קורא לזה... כי דרך כל המקום הזה הולך להתפוצץ. ביי. למה? כי שמתי פה מלא TNT קארטס. איפה? בוויליג'? ב-Railway Station. איך מפוצצים את זה? צריך כאילו פלינט אנד סטיל? איך עושים? איתי של העתיד יכול להגיד לכם שאתם צריכים אקטיבייטור רייל כדי להפעיל את ה-TNT קארט. טוב, אני סומך עליהם. יש פה את המאגר ריצ'ואל הזה של הריצ'ואל. אוקיי, זה נוצל. יש פה צ'ארג' סרטוס קוורץ, אתה חצור מתבייש, תחצור את זה מיד. הם מתחבים לי. ברבר, יש לי מספיק, סבבה. היי. מניאק. יש פה מערה גדולה מתחת, יש פה פשוט קוורץ הייתי. קרפטינג כאילו תגיד. Somebody once told me the world is gonna roll me. שמת גם תנור? לא, זה דיספנסר, אפילו לא ראינו אותו. דרופר. עם הספר של פקטוריזיישן. והוציא מהבקבק את ה... אוי, יש לך סטרינג עליך? כי לא נראה לי, יש לי מספיק סטרינג. אני יכול לעשות עליך סטרינג בשנייה. לא, אין עליי סטרינג. יש לך מלא בול? דם דם. יותר חרוק על כבישים כאילו? כן. לא, צריך כמות גדולה. תעלה, תעלה למה, תעלה, צריך כמות גדולה מאוד. כמה אתה צריך? אני, אוקיי, בשביל... לא, אז בשביל ליצור את הלדר המיוחד, אז אני... אוקיי, כדי לעשות ביג בקפק, אני עושה את אותו דבר כמו בקפק רגיל, שזה 8 לדר, רק עם לדר מיוחד, שהוא כל אחד מהלדר הזה דורש 7 סטרינג. זה אומר שאתה צריך 7 כפול 8, 7 כפול 16. זה לא מספיק. אז אני פשוט יכין לכל אחד נגיד עוד 2 בקפק רגילים. כך 2? זה יהיה שלי לאורס. יש לך את זה ביותר קרוב למיקרופון? Jesus fucking Christ, holy shit, I shit my pants. איך אני במים ועולה באש? איך? כשהבקבקס הרגילים מוכנים, אז תגיד לי. הם כבר מוכנים. אמרתי לך, בוא קח אותם. הנה אני בא... אווי. אתה אוהב כשאומרים אווי? או היי. יש לי רעיון. דרך אגב, זה בקרפטינג סטיישן, אם אתה מחפש. אוקיי. Connection lost. אוי, סליחה, מעיפך. מה? מעיפך. מעיפך. צריך אולי לסתור רחוק. ג'יז. וואט? זה שכפל... אוקיי, זה לא שכפל. יאללה. אוקיי. כל האופרות... אתה יכול לקרוא לזה בשם, אז מה שעשיתי זה פשוט... קראתי לאחד פאפוז אורז, שני פאפו בולשיט. יונק. אורז. זה פימפ. לפימפ אני אף פעם לא אשנה את השם. לג'אנק או משהו. פימפ! פימפ! פימפ מי רייד! יש לי את כל מה שצריך כדי להפוך למנתח פלסטי מהולל. מה השגתי? הוא לא יודע. או שזה עוד פעם קונקשן לוסט.
אתה לא משנה. לא משנה. גולד! אוי שיט. מה? כן, אולי מה שעשיתי לא היה חכם. את יודע שאפשר להשתמש ביורניום בתור דלק לריאקטור? כן. בוא רגע, בוא אליי, בוא תראה. אתה רואה את הכיס שהיה פה? אתה יודע מה היה פה? מה היה פה? דיימונדס. אין מצא... אה, אנחנו בגבר 15. כמה מצאת? 4. יפה. צריך להכין בקרוב מלא, אבל... אגב, אתה חוצב קול, נכון? אני חייב לוודא. כן. תחצוב קול. אבל אמרתי כן. אמרת כזה, כן. יכול לרדת איתך לדיבור אם אני רוצה, אם אתה רוצה. שאני לא יודע, יש אנשים שזה עושה להם את זה, אני לא יודע. לא שופט. אתה כאילו רוצה לרדת לי. לא התכוונתי לזה. אתה הרגע אמרת שאתה רוצה. לא. דיימונדס. מילים שלך, לא הבטתי כלום. אתה אמרת שאתה רוצה לרדת. תראה, אתה לוקח רק את מה שאתה רוצה. אם כבר זה אתה שאומר את זה, כי... כי אני אמרתי ש... אני לא שומע, יש לי לאגים. נכנס למערה. כן, אה? פאקינג. מה, אתה לא במערה עכשיו? אני... כן. או... אבל אם אתה במערה ואני במערה... זה לא עובד, אז זה לשתינו מתבטל. לא, זה לשתינו מקליטה, ככה זה עובד. כן, טוב, חבל. מה שהוא לא יודע זה שאני חוצב את הדיימונד אור עם הסילק טאץ', ואז אני יכול לקבל שני דיימונדס במקום אחד. כן, זה הסיבה שאמרתי, אוי, אולי מה שעשיתי היה מטומטם. בסדר, גם אני חצבתי קצת, יש לי סך הכל 12, 13, 14 יעלמים. חכה רגע, נכנס לצ'יט מוד, לי יש 320. רגע, אתה כרגע בתוך לבה? לא בתוך, אבל ממש ליד. אז אם אני עושה טיפי אני אמות כאילו? כן. תיזהר ממש אבל. היי. טוב, המקום נוצר לנו פה יותר כלום, ביי. מה? למה אני לא יכול ללחוץ שיפט לעזאזל? מים, יש פה מים? לא, יופי, עוד שנייה עשיתי גם ספקי. פה יש מים. פאג'. זה לא עוזר, אני אלחצי לב. אבל לפחות הקבר שלך רחוק, הקבר שלך כאילו... לא בלבה, נכון? פאפ. איפה הקבר שלך אבל? connection lost. הטיימינג כל כך טוב. איך הגעת ללמטה שם רק? תצא מהלבה ותלך בכיוון ההפוך. כאילו, הלבה היא באמצע מנהרה. לא, אבל בוא נמצא מקום אחר, הוקענו שם את הרוב. לא, יש פה עוד. סטופד קאנט. פאק, אני כל הזמן עולה באש. איזה קטע, מצאתי רווין חדש, 2 מטר ליד, אבל בסדר, תשאר את השם. הרגע ספיידר פשוט קפץ עליי, עשה קמיקה. או שיט. אהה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 
הקולות האלה? אופס. איי, איי. פאק. מה קרה? אני לא יודע. 4,300. זה ה-X וה-Z. אתה על 15.5. אז מה? אתה משתגר לגובה נמוך, לא מתאים, אתה מנסה ללכת. אני מנסה לחזור לפה ש... אוקיי, שנייה, חכה רגע. Well, it sure did work.
וזה החלק שבו האודיו נגמר לצילום הזה, אז אני פשוט אעבור לקובץ הבא, ונקווה שלא הפסדנו שום דבר חשוב מדי. הרבה מוות? אני חושב שנקרא לזה הרבה מוות. כן, נקרא לפרק הרבה מוות. קיצר תהנו, ביי.